עכשיו, בכלל, מישהו שנפצע, ירו בו עם זה. Если кто-то ранен, הכדור נשאר פה. רוצים להוציא את זה. אין רופא, אין מיון. חבר שלך נהיה רופא פתאום, שם את הקינג'ל באש. כן, לוקח, אבל אומר לך, אל תזוז ואל תדבר. אנסטזיה. ואל תגיד אח. מה עם הרדמה? אין הרדמה, זה אנסטזיה. יש הרדמה מסוג אחר. Мы говорим про операцию, я спросила, что с наркозом. לא וודקה. עכשיו זה, הוא שם משהו בפה, הוא נושך, בשביל לא להשמיע הכל, החבר שלו מוציא את זה, יש לו עוד כמה חברים, במקום לטף לו את הראש, להרגיע אותו, מביאים את השקפשינה, שזה כמו כינור, ויולן. Еще один музыкальный инструмент в момент операции. 3 מטרים של זנב של לושת, של סוס, מטרים של זנב סוס. Не гид? לא, לא, זנב סוס. Из хвоста. Лошади. ומנגנים על ידו שיר. Это все в рамках наркоза. הצליל שיוצא מפה כואב יותר מהפצע עצמו. Звук, который отсюда исходит, он сильнее, чем... זה עושה ושרים על ידו שיר עם מילה אחת. И одно слово. אח. למה אח? שאם הוא יגיד אח, יגידו, הוא שר איתנו, הוא לא בוחר משהו כזה. מי שלא מבין, אחרי זה יתרגמו לו. הלבוש הצ'רקסי זה לבוש של אנשים שחיים באזור קר, של גשם קר, ואז הידיים קופאות, קר. אז מה עושים? שמים כפפות. גבר וכפפות לא הולך יחד. אז מה עשו? שרוול ראש. לפעמים ככה ארוך, לפעמים ככה ארוך. הוא עושה ככה יורד. וכשהוא רוקד כאילו יש לו ידיים ארוכות, וכשהוא שם את הבורקה יש לו גוף גדול יותר. כשהאישה נועלת כפכפים אז יש לה, היא גבוהה יותר. שמים פה, יציגו אותו בפנינו, מוסתר ושינה. Объясним только тем, кто плохо понимает, что смысл первого танца – это знакомство, а знакомство не его с нами, а знакомство, я так понимаю, паре. Замедубара не пируч наизусть, и даже танец будет немножко монотонным, а потом сменится. Потому что изменится, пойдет динамика отношений. Да. להציע לאנשים לרקוד אותו אחרי שאנחנו עוצרים. אני מקווה שיש פה רקדן ורקדנית שיתנסו בו. Не только если вы хотите здесь потанцевать, это даже
התנועות הנכונות, ישר, ידיים בדיוק בגובה הכתפיים, יפה, ואתה מזמין אותה בזווית הזו. אם היא מצאה חן בעיניה מה שעשית, היא תצא, אם לא תשלח אותו ליוסיף, אז תנסה להשאיר כבר את ההקצאה, והנה את צריכה לעשות על כל צעד שהוא עושה 3 צעדים ותעמדי כמה שיותר על כרית. מושכים אותם פה. עוד מוקדם מאוד. כן, ואיך שקפצת, זה היה מדהים. ויכלת לרקוד בחתונה צ'רקסית ואפילו לקחת את ההובלה. אוקיי, אנחנו נתקדם. הריקוד הבא שאנחנו רוצים להציג בפניכם הוא ריקוד קווקזי, אבל... להמחיש את היחס של הגברים אל הסוסים שלהם. איך אומרים סוס בצ'רקסית? כמעט. איך אומרים ברת בצ'רקסית? אותו הדבר. ראיתם את העוקף שלנו? אתה יושב על הסוס, לך כואב, לא כואב. זה הכי חשוב. בריקודים הגבר עושה הכל בשביל שברגליים שלו אתה תחשוב שיש סוס, ובריקוד הבא זה ניכר הרבה יותר, וגם הריתמה מזכיר לנו סוסים. זה נקרא פרישה. Теперь наш путь лежит через кибуц Фарод или Паруд к маронитам в деревню Гуш-Халяв или Джиш.